יצאו חמות מהתנור, עוגיות מבצק על בסיס של שמן, בצק ספיד, מהיר וקל להכנה, עוגיות במליט של אגוזים, צימוקים וקינמון, עוגיות מאוד מהירות שהן גם פרווה, גם צמחוניות וגם טבעוניות, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. אני ליהי קרביץ ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. ייכנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מתכונים נפלאים לכל המשפחה. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליהי קרביץ, והיום אני רוצה להכין עוגיות מהירות, מבצק מהיר, בצק על בסיס של שמן ספיד. אני אמלא אותו באגוזים, קינמון, סוכר, ולבסוף אנחנו נבזוק אבקת סוכר, ויהיה לנו טעים ויחסית בריא, כי זה על בסיס של שמן. אז בוא ניגש לעבודה קדימה. אז כך, יש לי כאן כ-400 גרם של קמח לבן מנופה. אפשר עם אבקת אפייה, אז אל תוסיפו עוד אבקת אפייה אם שמתם. אוקיי? אז עדיף שתרכשו משקל. אם אין לכם, אז כוס חד פעמית כזאת הרגילה ליום הולדת, 4 כוסות כאלה. זה יוצא 400 גרם של קמח. אוקיי? לזה אני מוסיפה כוס אחת של שמן, או חממניות, או קנולה, שזה יוצא 150 גרם של שמן. אוקיי? ישר לתוך הקערה שלנו, זה בצק מאוד מהיר. שתי שקיות של אבקת סוכר. אם אין לכם אבקת סוכר, אז תשימו שתי כפות של אבקת סוכר וקצת תמצית וניל, אוקיי? עוד אני מוסיפה כפית של אבקת אפייה, ככה, זה חצי שקית. עוד אני מוסיפה שתי כפות של חומץ, אוקיי? אם אין לכם חומץ, אז תשימו מיץ לימון. ראיתם? כזה מהר. ומלח. אני מוסיפה גם מלח, שככה יאזן לנו את הטעמים. אפשר להוסיף חצי כפית של מלח. עכשיו אני צריכה להוסיף מים רותחים. אז כך, אני צריכה 3/4 כוס של מים רותחים. אז זה יוצא לי 130 גרם, 3/4 כוס. אוקיי, מערבבים הכל. כוס כזו שווה ל3/4 כוס בינלאומית. אם יהיו חסרים לי נוזלים, אני אוסיף עוד קצת. אם חסר קמח, אז מוסיפים. העיקר שיהיה לי בצק קל ונוח לעבודה. זה בעצם בצק הספיד שלי. בוא נבדוק. אני אלוש ביד ונראה שהכל בסדר. ראיתם? התקבל לנו בצק ללא מיקסר, ללא לכלוכים מיותרים. בצק נעים וקל לעבודה, תראו זה יופי. אז עכשיו אפשר לעבוד איתו ישירות. אז נכין את המליט שלנו, מליט האגוזים, ונמשיך. עכשיו למליט האגוזים. אז כך, אני לוקחת 150 גרם של אגוזים, זה שתי כוסות כאלה, לפני שאני טחנתי אותם או קצצתי אותם. אז שמתי בתוך שקית עם ניילון, ובעזרת מערוך ככה עברתי עליהם. אגוזי מלך. אתם יכולים, אם בא לכם בוטנים, אתם גם יכולים להכין. חושבת שאגוזים זה הכי מתאים. אוקיי. צימוקים, אני אקח לי בחופן. צימוקים. וטיפה. שיהיה לנו עשיר וטעים. עוד אני אוסיף וניל. או סוכר וניל. אני מוסיפה גם סוכר.
2-3 כפיות של סוכר. אוקיי? עכשיו אני מוסיפה גם קינמון מעט. דרך כרבע, חצי כפית, לפי טעמכם האישי, אוקיי? אם אתם אוהבים פחות, תשימו פחות. זהו, מרבבים את הכל היטב. ראיתם כמה קל? עכשיו כך. אני מכינה לי את הכיסנים. אז איך אני מכינה? אוקיי. אני לוקחת משטח עבודה, או שולחן עבודה. אני אקח את הבצק שלי, ואני לא אעבוד עם כולו, אני עובדת רק עם חצי בינתיים. לפזר מעט של קמח, אני לא רוצה שזה ידבק לי. וכעת אני מרדדת לעלי דק. לא דק דק דק, דק שיהיה 2 מילימטר בערך. קצת קמח. אז אתם מחליטים באיזה שיטה אתם רוצים, ככדורים ולשטח אותם, או בצורה הזו. זהו, סיימתי לרדד, עכשיו אנחנו צריכים לקרוץ עיגולים. אז אם יש לכם קורצן עגול, או תיקחו איזה כוס שיש לכם ככה שיכולה ליצור עיגולים, אני חושבת שמשהו כמו 7 סנטימטר של קוטר זה טוב, או ככה צורה של הפנקקים. אז כל אחד מה שיש לו בבית, אפילו מכסה של איזה ממרח כלשהו. אז פשוט קורצים עיגולים. צמוד אחד ליד השני, כדי לא לבזבז את הבצק. עכשיו מה שנשאר, אנחנו אוספים אותו ומטמיעים אותו בבצק שנשאר, ואז פותחים שוב, מרדדים. ויוצרים שוב כיסונים כאלה, אוקיי? ממש פשוט, פרווה לארוחה בשרית, מעולה. אז אלו הכיסונים שלנו. מה שאני עושה, לוקחת 100 מלית שלי. לרכז באמצע. ועכשיו אני צריכה לסגור. אז לא לשים המון, כי יהיה לכם קשה לסגור. פשוט. לא צריך אפילו מים. להדק היטב בקצוות. אוקיי? חמודים. ואני ממשיכה באותה צורה. אז כמובן את האגוזים, לא להכין יותר מדי גדולים, אני חושבת כזה גודל זה קצת יפריע לסגירה, אז שהם יהיו תכונים ככה גס, אבל לא יותר מדי. ואנחנו סוגרים. אפשר להכין קוטר יותר גדול אם אתם רוצים, כל אחד לשיקולו. אוקיי, אז ככה אנחנו מסיימים להכין, ונמשיך הלאה. אז כך, סיימתי להכין את כל הכיסונים שלנו, יוצאים בין 40-45 כיסונים כאלה קטנים. אתם פותחים תנור ל-180 מעלות, אנחנו נאפה את זה כ-20-25-30 דקות, עד שהבצק שלנו הוא קצת זהוב וקריספי. העוגיות יצאו מהתנור, כשהן חמות אני לוקחת אבקת סוכר, ומפזרת על העוגיות שלי בנדיבות, כי כמעט אין סוכר בבצק.
אוקיי? ויש לכם מוגיות ימי ימי, מבצק ספיד, מהיר, טעים וקל הכנה, במילית של אגוזים, קינמון וצימוקים, כמה טעים, ימי ימי. תהנו. יצאו חמות מהתנור, עוגיות פריחות על בסיס של שמן, במילית של אגוזים, עוגיות שהן גם פר וגם צמחוניות וגם טבעוניות, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. אני לי קרביץ, ממטבח בקלי קלות, ערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מתכונים נפלאים לכל המשפחה. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט.